אתה לא יודע כמה מסוכן בחור? אפשר להם אמר לנו להיפגש במקום קבוע. אפשר גם שחק? אז זאת אומרת, תגעת באמצע. גם נהיית כזה צדיק, מה? מאיפה זה נכון? אבל זה ממש מסוכן. Конечно! Скажите дедушке, что мне прислал здоровье. А ты послушай, что ты шокируешь. Мы получили информацию из секретной службы Нью-Йорка. אני עוד אתפוס אתכם. הולך להיות משהו מאוד מאוד מיוחד. יאללה, בכיף. מה זאת אומרת? הגעת באמצע, מה? חכה לסוף. פעם הבאה תתעורר בזמן. חיים ציפור, הבנת את יאללה, בואו הביתה. זה לא יפה שנכנסת את מנדי למשחק. מה זאת אומרת? שעבר בזמן, המשחק שלנו זה דבר רציני. ממש משנה עולמות. אתה יודע, אנחנו שלוחים של הרבי. גם לחברים שלנו צריכים להתנהג יפה, לכבד אותם, לוותר קצת. פתאום נהיית כזה צדיק, מה? מאיפה זה נחת עלינו? חבל שלא היית שבוע שעבר, אתה לא יודע מה הפסקת. אנחנו יושבים עם קבוצה של תלמידים, מתוועדים מהממשלים. אתה יודע, אני עכשיו בדרך לשם. אתה רוצה להצטרף? כן, בסדר. כי ההורים שלי נסעו לאיזה אירוע ענק של דוד שלי, ואין לי מה לעשות בבית. בוא נתראה. בואו תצטרפו אלינו. צידו חד כמל הבודי אוי נדרד צידו חד כמל הבודי ואוי נדרד אוי יא איי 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 נו, מה נשמע? בסדר? יופי. אתם יודעים ילדים? היום זה יום מאוד מיוחד. ט"ו סיוון. מישהו יודע מה קרה בט"ו סיוון? אז בואו נגיד לכם. לפני כמעט 90 שנה, ביום הזה, ט"ו סיוון, באו הקלגסים מהקג"ב ועצרו את הרבי הרייץ, ואחרי כמה ימים גזרו עליו גזר דין מוות. אז איך זה אפשר להתוועד היום? זה יום עצוב. בדיוק, שאלה טובה. הרבי אומר שהיום הזה זה לא יום שהוא עצוב, אלא הפוך. הוא יום שהוא קצת שמח. אתם מבינים? בזכות היום הזה
יש לנו את חג הגאולה, י"ב י"ג תמוז. היום זה התחיל בעצם. אז אתה אומר שלמרות שהיום הפסיקו לראות את הרבה, זה נהיה חג של התקשרוס לרבה? בדיוק. החסידים שהיו אז ברוסיה, לא רק שזה גרם מהם להפסיק להתקשר לרבה ולפחד מהקג"ב או משהו כזה, הפוך. החסידים באותו זמן התחזקו יותר ולמדו תורה יותר, פתחו מקוואות, פתחו חדורים, להראות לכל העולם ששום דבר לא יעצור את לובביץ'. טוב, מוישה, המשפיע ממש מדבר לעניין. אתה יודע, לפעמים אני בשליחות, אני אף פעם לא זכיתי לראות את הרבה. לפעמים אני מרגיש, מה אני עושה כאן בכלל? למה אני צריך להתנהג בצורה מיוחדת? בדיוק, זה מה שהרבי דורש מאיתנו, שנתנהג בצורה מיוחדת, כמו השליחים שלנו. בואו אני אספר לכם משהו. אנחנו היום זכינו שיש לנו וידאוים, יש לנו תמונות, יש לנו אנשים שראו את הרבה ושמעו את הרבה וחיו ב-770 והרגישו כל דבר ודבר מהרבה. אבל לפני כמה עשרות שנים פה, ברוסיה, חסידים התקשרו לרבה שהם אפילו לא יודעים איך הוא נראה בכלל. תמונה לא היה להם. מה זאת אומרת? מה, לא היה להם תמונה של הרבה ליד המיטה? הם לא ראו סרטים של הרבה? מה נראה לך? זה היה רוסיה שלה, זה היה אסור שידעו שאתה לובביץ' שלה. אתם יודעים מה? בואו ואני אספר לכם סיפור. תקשיבו טוב. איפה רב שולם? למה הוא לא מגיע? הוא בטח מתעכב קצת, תוך כמה דקות הוא יבוא. אולי האינסטרקציה תפסה אותו? חס וחלילה, למה אתה מדבר ככה? אולי נצא החוצה לחפש אותו? מה פתאום? השתגעת? אתה לא יודע כמה מסוכן בחוץ? למה? זה נראה לי רעיון ממש טוב. מי בא? זה ממש לא אחראי. רב שולם אמר לנו להיפגש במקום הקבוע. אין בעיה, נחכה עד שיבוא המשיח. או שלפני זה יבוא איזה מלשין. מה, כאילו שאתם לא יודעים שכל האזור הזה שעות בראשיים? בואו נחכה. היי, תראו את הפחדן הזה. היי חבר'ה, קצת אבס ישראל לא תזיק לנו. אם לא נהיה מאוחדים, איך נצליח לנצח את הרשעים? עדיף שנחכה ובעזרת השם רב שולם יגיע.
ילדים יקרים, קראתי לכם לפה כי כל יום, בזמן האחרון שאני מגיע לחדר, אני תמיד רואה מישהו שעוקב אחרי. לכן קראתי לכם לפה, כי פה בטוח שאין אף אחד שמסתכל עליהם. רגע, יש משהו מיוחד? מה עומד לקרות? אני אגיד לכם, הולך להיות משהו מאוד מאוד מיוחד, אבל אסור לכם להגיד את זה לאף אחד. שומרים על זה בסוד ולא מדברים על זה עם אף אחד. רק מי שפה אמור לדעת מזה. מה זה? נצליח להפיל את הקומוניסטים? אולי נסגור את האקסקציה? זה יקרה בעזר השם. אבל אנחנו עדיין בגלות. עם כל זה, יש אור בקצה המנהרה. מנהרה? אני לא רואה פה שום מנהרה. לא, הכוונה היא שאנחנו יכולים להרגיש מה זה חוסיד שנמצא מחוץ לרוסיה. להרגיש קצת מה זה גאולה, מה זה גאולה אמיתית של חסידים. בעוד מספר ימים אנחנו נוכל למסור דש לרבי שלנו. וואו, מה אתה אומר על מה שאמר רב שולם? האם באמת נזכה להעביר את בקשתנו לדיידושקה? אני מקווה מאוד שנצליח, זה הדבר הכי חשוב שקרה לי עד היום. יותר מהאגוזים שקיבלת בפסח שנה שעברה? באמת, מה אתה משווה? העיקר שכולם ישמעו על זה בסוד, אחרת לא נצליח. נראה לי שזלמן לא יצליח לשמור על זה בסוד. הוא תמיד מספר סודות לכולם. אני אף פעם לא מספר לו דברים חשובים. מה פתאום? איזו סיבה יכולה להיות שהוא יגלה את הסוד הזה? הרי אם הראשונים ידעו מזה, כולנו בצד. תראה, הנה זה ערך הפיסח. מגיע לו גם ברכה מהרבא? נראה לי שהוא באמת זקוק לזה, אבל זה ממש מסוכן. רב שולם אמר לנו שאסור לאף אחד לדעת. אולי בסוף הכל יתבטל בגללו, ואז גם אנחנו נפסיד. אבל זה בדיוק התפקיד שלנו, לדאוג ליהודי אחר שיקבל גם ברכה מהרבא. טוב, בוא ננסה להוציא לנו משהו. מה אתה עושה בשעות הללו כאן? ומי זה לידך? זה בנו שלך? זה רך, אנחנו רוצים לספר לך משהו, אבל בתנאי שאתה לא מספר לאף אחד. זה צריך להישמר בסודיות מוחלטת. מתי שמעתם אותי מגלה משהו? אני כמו בקבוק בירה, כמו חבית וודקה. אף טיפה לא יוצאת מבקבוק. מה אתם תספרים לי? אף אחד לא תדע. עוד כמה ימים נזכיר לומר שלום לדיידושקה, לרבי. אתה רוצה שנמסור את השם שלך לברכה? אבל אסור לך לגלות את זה לאף אחד. בעוד רגע אתה צריך לשכוח מזה. Конечно! Скажите дедушке, чтобы мне прислал здоровье, зерен кубан златы. И скажите ему, что я его очень сильно люблю. מאמה רוסיה, מאיפה אתם באים עכשיו? חזרנו עכשיו משיעור מפוחית, עם המורה שלנו. בטח, ועכשיו אני יודע לשיר את השיר סלושי טברטיה. רוצה לשמוע?
לה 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 לה. לא, אני יותר התענוג הזה, אבל זה בכל זאת תספרו לי, מה למדתם מהם בחדר? חדר? מה זה חדר? אתה רואה פה חדר? אתם חושבים שצריך לשקר אותי? נראה לכם, סרגי קגלביץ' יודע להריח איפה שלומדים תורה בסביבה בכל מקום. אני עוד אתפוס אתכם. Здравствуйте, мистер Зейн. Как ваша нога? Внуки? להתראות גם לך. משפחה טוב. בריאות לפלקה. ואיך הפיו של היום יותר טובה מאתמול? ספר לי, מה הילדים הקטנים האלה סיפרו לך? מה הם אמרו? הם סיפרו לי על שיעורי בפחית שלהם. אתה יודע, זה לא כמו הפיאנינו, זה כמו אקורדיון שעושים מפה. ככה וככה. אבל זה לא מה שעכשיו מעניין אותי. ספר, מה הם למדו? לא, אבל תקשיב. הם למדו היום תו חדש, וזה נשמע כמו טו. ידעתי, תגלה לי עכשיו אמרו לך ילדים אחרת. אתה תקבל עונש של בוגד. מה אתה רוצה ממני? אני סך הכל אזרח פשוט של סובייטסקי סיוז. אני לא עושה בעיות, רק שותה בירה, וכל היום שותה בירה. אני לא יודע כלום ילדים. אני אוהב מאמר הסירה. Американский подозреваемый. Алло? Да, понятно. Все в порядке. Конечно. Хорошо. Мы получили информацию из секретной службы Нью-Йорка. Существует агент, который шпионит с подозрительным пакетом. Что нам делать? Принял. Прием.
נו, נחום זאב. בוא, ספר לנו. איך הצלחת להגיע מאמריקה? לעבור את כל הבידוקים של ה-KGB? טוב, זה באמת סיפור ארוך. הצלחתי להתחמק מהשוטרי ה-KGB וגם לשחד אותם קצת. קצת וודקה אף פעם לא הזיקה לרוסים, אבל העיקר שהגעתי הנה. הצלחתי להביא את המשלוח המיוחד. חברים, היום אנחנו נעשה משהו מאוד מאוד מיוחד. לפני כמה שנים, רב ברל שויכט נסע לרבה ונתן לרבה את הרשימה של השמות של כולנו כדי שהרבה יתפלל עלינו שנצא מפה סוף סוף. הוא גם הצליח להעביר לכאן תמונה של הרבה, שנוכל לראות את הרבה. הרי אף פעם לא ראינו אותו. בזכות התמונה הזאת אנחנו נצליח כמה שיותר להתחבר ולהתקשר אל הרבה. נו, נחום זאב, תוציא את המכונה המיוחדת. אתם רואים ילדים? זאת קאמרה. זו מכונה מאוד מאוד מיוחדת. אנחנו יכולים להסתכל פה בעין של המכונה, והרבה שנמצא בניו יורק יוכל לראות אותנו, מה שאנחנו מבקשים ומה שאנחנו מאחלים לרבה. וואו, זה ממש היסטוריה. נמסור דרישת שלום לרבה? מה, הרבה יישב בחדר שלו ויחשוב עליי ילד קטן מרוסיה? בוודאי, למרות שאף פעם לא ראינו את הרבי ואולי אפילו לא נזכה לראות אותו. הרבי תמיד חושב עלינו, לרבי תמיד אכפת מאיתנו. ילדים, אני זוכר שאבא שלי סיפר לי כשהייתי ילד, עוד כשהרבה הקודם היה רבה, והוא היה פה במוסקבה, ויצא מרוסיה, ומאז חסידים לא ראו אותו, והיום, שכבר יש רבה חדש, שאף פעם לא ראינו אותו. עם כל זה, אנחנו צריכים לשמוע על ההוראות של הרבה. אנחנו חסידים של הרבה. למרות כל הקשיים, ולמרות שיכולים לעצור אותי היום או מחר, כפי שעצרו אתמול את רבי ינקל השוחט ממלאכובקה. מה, באמת? עצרו אותו? איך זה קרה? כן, כן. אתמול בלילה הגיעו אליו הרשעים האלה וחיפשו בבית שלו וחיפשו, בסוף מצאו ספר טניה קטן. והיום הוא כבר בדרך לסיביר. גם עלינו מרחפת סכנה גדולה. אבל למרות כל הקשיים, אנחנו צריכים לקיים ולמלא את ההוראות של הרבי שלנו. כמו מה למשל? שאלה טובה. אני אגיד לכם. לפני כמה חודשים הרבי יצא במבצע צדקה, שזה יכול לעזור ולקרב את הגאולה. מה זה מבצע צדקה? מאיפה יהיה לי עכשיו כסף לתרום? על ידי עזרה ונתינה אחד לשני, זה המצוות צדקה שלנו הילדים. בזכות זה, בזכות המצווה החשובה הזו, נזכה, ואם ירצה השם, נצא מכאן.
גם אם יום יבוא ואני לא אהיה כאן, תמיד תזכרו, יש לכם כוח גדול מאוד מהרבי. הנה הגיע אלינו האחיין של השוחט ממלאכובקה, רבי ינקל גיסין. הוא הגיע למוסקבה לנסות ולשחרר את הדוד שלו מהבית הסוהר, והוא יודע איך להשתמש במשינה הזאת. רבי יקר שלי, תתפלל עלינו, תוציא אותנו מכאן. Наш Любавский Ребе, мы хотим Машиах сейчас. ברובם Любавский Ребе מבוסקבה. לחיים, לחיים ולברוכה. Для всех наших детей, чтобы они были счастливы и... Позовей Янки, Дон Саша. يكونوا يحبوا אז ברגע שזה אנחנו נבוא אחים בריקנדר. Ich will bitten daran, Lord Benson, дала имя различным веб-слогам. Робот, и благодарить за вопросы, которые ты не понял, которые я говорю. מרתף חשוך, כמה נרות דולקים מתוועדים, קבוצה של חסידים מחזת השני מחזקים. מאחורי מסך ברזל נותרו רבים מהם, מזמן כבר נעצרו בשליחותם, לא על השולחן מונח זאת מצלמה, אילנו יורק תוברח הרבי יצפה בתוכנה. כל אחד בתורו ניגש ומבקש ברכה וכל נרגש, עולם מלא בתחינה. אוי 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 כבוד קדושה, שד עינינו
что это показывает силу еврейства и силу еврейского народа, что несмотря ни на какой голос, несмотря ни на какой режим, они в силах, если только они решили с полной силой «Вешомру дерех Ашем» и всем евреям, которые еще находятся в тех странах, чтобы они, хас вешолым, не потеряли надежду и продолжали держаться со всей силой священной Торы в исполнении ее указаний мицвы. Видели и видят воочию, как Бог их сохранил, несмотря на то, что они выросли. Что Бог находится с каждым из них, и Он его оберегает и дает ему силу пережить все эти трудности. אתם מבינים ילדים? היום, ברוך השם, אין לנו את המסירות נפש של פעם. אנחנו לא צריכים לקום במסירות נפש לחיידר ולהסתתר ולהתחבא. אנחנו צריכים להתנהג כמו שלוחים של הרב. אנחנו שלוחים של הרב. לא רק להתנהג באהבת ישראל, בלי ויכוחים ובלי מריבות, אלא להיות חוסי, להיות פרנסאי, להיות דוגמה לכולם. זה מה שהרב רוצה מאיתנו. ועוד מעשה קטן, ועוד מעשה קטן. לא רק נזכר במה שהיה פעם, אלא אנחנו נזכה ביחד לנסוע לארץ ישראל, ביחד עם הרב על עננים.